צופים יקרים, אני עולה אסיה ואני... כמו שאתם יודעים, נראה לי שאתם יודעים, אבל אני ילדה פעם, הייתי אלופה בהתעמלות אומנותית, הייתי אלופת אילת בהתעמלות אומנותית, ובכלל אלופת הארץ. אבל עכשיו אני כבר לא, כי עזבתי בוא נגיד לשנה, אוקיי? וכבר חזרתי, אז אל דאגה. ואני פה בשביל להתחיל סדרה ממש יפה, אומנותית. אני תמיד רציתי להתחיל אותה, אני רציתי להתחיל אותה לפני חודש. אז אני רוצה לקרוא לה התוכנית האומנותית עם אוליסיה. כאילו, כשאני אבוא לכל מיני אורחים, ואני אשאל אותם שאלות, כאילו, יהיה כיף. אל דאגה. אז אנחנו נתחיל בפעם הבאה את התוכנית, אז ביי, נתראה.